יורד מהכביש שאני אתן לך דוח? מה, אסור לחצות? אני לא אבקש עוד פעם. אסור לך? לכביש, אסור לרדת אליי. אסור לי לחצות את הכביש. לא, אני רוצה תשובה עכשיו. 0503. הגברת אומרת שזה שלה. 0503. אתה מבין, זה הבית. 220-880. צלם את מה שהיא אומרת. אתה לך עם האייפון, צלם את מה שהיא אומרת. הלו. ואני פה יותר מ-30 יום ואחרי. אני אמתין רגע על הקו למען הגילוי הנאות, הכל מצולם. הכל מצולם, מה שאתם עושים פה והשיחה איתך. כמו שאתם יודעים שזה מוקלט, אני מודיע לך אותו דבר. מעולה. הדברים פה הם יותר מ-30 יום. ועם הצו, אתם לא יכולים לקחת את זה. גם הגברת אומרת שזה שלה, למה להתחיל? למה אתה אומר כאילו השדרת? אתה נמצא פה, אתה אומר, לא משנה. את מוכנה בבקשה רק להסתכל ולהגיד מולם שזה מה שעשו לך? הולכים פה חלק מהבית שלי, וזה בניגוד לחוק, אני חיה פה בדברים האלה פה יותר מ-30 יום. רגע, לכי משהו שאמר שזה שלך, והשוטר פה ממול אמר שזה בסדר, לקחת את זה, תעזבו את זה. נכון מאוד. הם לא מוכנים להכניס לי להכניס בזה. את רוצה ללכת להחזיר את הדברים שלך, שנצלם אותך? כן, אני בינתיים עדיין על המענה הקולי, למרות שהעברתי להם שכרגע לוקחים לי את הבית. אני הולכת לקחת בחזרה את הסבבה שלי. אם אתה פריל, גברת, אם אתה פריל, לא. אני לא מפריעה, אתה לא פריעה את הבית. אבל אמרו שאנשים שנמצאים פה... אני מבטיח לך שאנחנו נטפל בזה. תהי איתם, תעשי לי טובה, תרדי לה, תרדי, חזרה. אני לא על הכביש. אל תדאגי. עליי הדברים שלך יחזרו אליך, ואם לא אני אקנה לחדשים יותר יפים, בסדר? זה אוהל של דגנית. הלו! תוריד את האוהל! הלו! זה אוהל שלנו, מה קרה? זה אוהל שלנו, אבל זה אוהל שלי. צלם את זה, צלם את זה, מעיין. זה אוהל שלי, למה שאני אעזוב את זה? היא עובדת, היא בעבודה, היא לא עובדת, נשמה, היא בעבודה אבל, היא בעבודה. אבל זה רכוש של אנשים. אבל למה אתה לא מקשיב? גבר, אני לא רוצה להשתמש בכוח. אז למה אתה משתמש בכוח? תורידו, תנו להם לעשות מה שהם עושים, זה הדבר הכי טוב שאפשר לתת להם לעשות. אתה משכת את זה בכוח מהיד שלי ואתה אומר לי שאתה לא משתמש בכוח? בסדר, אל תדאגו. אל תדאגו, רק תצלמו את זה. מה זה, מה זה? חיים אישיים. תודה רבה. זה אתם שמפריעים בינתיים. 4:30 בבוקר אנשים גם חיים פה, עובדים, ואתם באים ולוקחים בכל זאת. מה קורה? הם גונבים לנו את הדברים. למה? לא להעיר אנשים. רגע, הכי גרוע. בואו, אני רוצה שהשכנים איתו, מה זה? קולי, אתה יכול להיות בתוך המעל שלנו לשמור על הציוד? מעיין, אני מתחנן, תצלם את זה, זה קריטי, כל שנייה תצלם, בוא נלמד מהעבר. אומרים לך רק על האוהל הירוק, בבקשה, תוריד אותו. רואים לך גנית, כאילו. אני מבקש ממך, בבקשה, להוריד את האוהל הירוק. אתה רואה שם סליחה. הלו, תקשב! מדברים אליך עם האנשים. די, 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 זה לא עוזר לאף אחד, די. יש שם סדינים וקריות, בבקשה. הלו, אתה רובק אותי עכשיו. אני לא מבקשת, אני דורשת. כן. לוקחים כרגע, לקחו אוהל של מישהי שגרה פה והם לא מוכנים להוריד מהמשאית, זה מצולם בווידאו. כדאי לכם מאוד להרים סליחה עכשיו, כי מחר... זה יהיה בתקשורת, ואני יודע שאף אחד לא יהיה, אבל כולם מרים, זה מצולם איך עקרתם רכוש של אנשים שגרים פה, ויש לנו סיכות שהם גרים פה. שלנו, מהידיים שלי, אני אוהל ביד שלי והוא לקחת אותו. אז מאוד להעיר גם את חולדאים, הוא רוצה להגיע לכבוד את המשבר הזה. הם כן מפחדים, אבל אני מולם, ואני רואה שהם מפחדים. את האוהל שלי! קיבלי מה, את האוהל שלי במשאית. שלי נמצא במשאית הזאת. האוהל שלי לא ריק, יש פה סליחות וקריות שגם נמצא עוד על המשאית הזאת. אני אומר לך עוד פעם, אני בשטח, יקירתי, לוקחים פה דברים של אנשים שגרים פה. אתם רוצים לשלוח מישהו מהעירייה שיסיים את הקרייסס הזה? או שאתם רוצים לחכות לראות את זה מחר בתקשורת אחרי שיהיה לכם משאית מלאה בדברים פה? אני שואל את זה בצורה הכי פשוטה. אני תיארתי לעצמי שאני אחכה דקה, הכל מצולם אגב.